חוסם את הציר, גבר, אל תחסום את הציר, תחנה בצד. לא משנה. בגלל הציוד הזה, בסדר? זה קצה הפרגולה. אני בלייב. אנחנו נבוא חשבון עם כל מי שקשור לאירוע הזה, מי המשלח, מי שכנע אותו במסגד או בכל מקום אחר, מי הביא אותו למצב שהוא עולה על אופנוע ופוגע ביהודים ללא שום סיבה, ולכן אנחנו נבדוק את כולם. המפכ"ל, אתה מבין? אנחנו בשב"כ כרגע עובדים כדי לאתר, כדי להבין מי המחבל, מה המניעים של המחבל, מי שלח את המחבל, מי המשפחה של המחבל. אתם יודעים, זה הרבה מאוד עבודה שאמורה למנוע אירועים אחרים.